במשך שנים זה היה הצליל, שהיה שם נרדף למירס. ווקי טוקי משולב במכשיר סלולרי. ברית חובה על חגורתו של כל טכנאי, איש כוחות ההצלה או מפקד בצה"ל. אבל מירס, השחקנית הקטנה מבין ארבעת מפעילי הסלולר בישראל, עוברת בשנתיים האחרונות מהלך אדיר, מהלך שמשנה את פני החברה מהמסד עד הטפחות, מאחרון העובדים עד המנכ"ל, כולל שותפים עסקיים וספקי שירות מדן ועד אילת. מדובר, חברים, במהפכה, לא פחות, מהפכת השירות של מירס. החברה מצטיינת בשירות אישי למספר מצומצם של לקוחות. מירס עוברת כיום לשרת שוק עם בסיס לקוחות גדול, והופכת מארגון בעל אוריינטציה טכנולוגית מוצרית חזקה לארגון נותן שירות. למהפכת השירות הוגדרו שלוש מטרות מרכזיות: שיפור השירות ושביעות רצון הלקוחות, עיצוב תהליכי העבודה ותשתיות השירות והתפעול כך שיתמכו ביעדי הצמיחה של מירס, ועיצוב והטמעת תרבות ארגונית שירותית בקרב עובדי החברה. לא מדובר בתהליך קצר, אבל בהחלט בכזה שנחיצותו מיידית. זהו כוח מציאות, מנוע עסקי, ולא מותרות. זו מהפכה שמתחוללת בארגון מפוזר גיאוגרפית, ללא מבנה אחד, ללא לובי, בחברה שמשלבת גרעין עובדים ותיק ומצטרפים צעירים. כל אלה עוברים שינוי בתפיסה, בתרבות היומיומית, בתהליכי העבודה, ולפעמים גם שינויים במיקום הארגוני. לכן, מי שמוביל את המהפכה באופן אישי, עקב בצד אגודל, הוא מנכ"ל החברה, הוא מעורב בכל שלב בתהליך, מציב יעדים ואבני דרך, ומוודא את העמידה בהם. ארבעה ממדים עומדים בבסיס תפיסת השירות הכוללת של מירס: המימד הצעתי, מה מקבלים הלקוחות? הממד המבני, מהי ההשפעה של דפוס השימוש של הלקוח על שביעות רצונו? הממד התהליכי, איך מקבלים את השירות? והממד התדמיתי, כיצד משפיעה תדמית החברה על שביעות רצונו של הלקוח? המהפכה אינה פוסחת על שום חלק במירס. זהו מהלך שמתחיל במנכ"ל ומובל על ידי ההנהלה הבכירה באופן אישי, בשילוב עובדים מכל הדרגים, בכל
צוות ותת צוות, כולם שותפים. זהו מהלך חוצה ארגון, top down ובאטם אפ. מהלך שמושתת על ערכים של אחריות, אמינות ושיתוף פעולה. יעדי התהליך מוטמעים לכל אורך ורוחב הארגון. אצל כל עובד ומנהל, כל שותף וספק. והכל מתוך מטרה לספק שירות קצר יותר, יעיל יותר ופשוט יותר. שירות שבסופו לקוח מרוצה. מהפכת השירות של מיר, שהחלה לפני מעט יותר משנה, היא תהליך חי ונושם, החובק את מכלול העשייה הארגונית ורותם אותה לשינוי בתפיסת השירות. תהליך מגביר מודעות, המביא איתו שינוי בחשיבה ואימוץ שפה חדשה מול הלקוח. עיצוב מחדש של תהליכים וביסוס תשתיות ארגוניות. זה שינוי ארוך טווח, שסיומו עדיין רחוק ומסלולו רצוף עליות וירידות. שותפותם של כל מרכיבי החברה, יחד עם ניהול נכון ודבקות במטרה, הם המפתחות להצלחתם.